102 בי, טייק אחד ואחרון חביב. אולי נפתח עסק לעוגות יום הולדת. עוגות הבית. אני אתן לך 30%. אתה יודע מה? 40%. 50%. חיים שלי. כמה זה כאב מ-1 עד 10? אני לא סגרתי. תראי את זה, יש לי אדום. הוא היה קרוב מלבישה לי גפה בלי בושה. הזמינו אותם למעלית, אני מת. עכשיו לא לזוז, לא לזוז. חשבתי אני קיבלתי מכה. בואו תעזרו עם החרא הזה. אוקיי. אור הבדולח, התעורר. היקום זקוק לך. מה? אני רואה פה הרבה סלאמו. מי החבר שהעולם שולח לי? זה... כן. שכחתי. שלי אח שלי. עוד פעם. זה נגמר אותו רגע, עוד פעם. אז זה נגמר אותו רגע, זה מצחיק אותי. אוקיי. אז זה נגמר אותו רגע. גיור על הדרך להגיד. אז זה נגמר אותו רגע. גיור על הדרך. וואו, זה הכי גרוע שלך בארץ. האמת שכן. צריך יותר. לא, תקשיב, אני הכי אפס בארץ. כדור. כדאי להפסיד במשהו אחד בשביל לזכות במשהו אחר. מה את אומרת בעצם? מה אני אומרת? אגיד לך. אני יודע מה אני צריך לעשות. מה אני אומר עכשיו? תקשיב, עכשיו אותו דבר. מה, כל הסצנה? אני שואל. אתה יודע, לשאול, לענות, לחקור, לנשום, לאכול, להתקלח, לרוץ, ללכת, לצעוד, לעלות מדרגות, זה פשוט מדהים. וזה מה שהופך אותך לגדול באמת. מאחל לך בני שתמשיך לגדול בדיוק כמו שאתה, בשמחה, ראש פתוח, לב רחב, ושיער ארוך. תכינות יוגה שקניתי מראש. בבקשה. מבקש משלסי לב על אהבה. כן, נשמה, תן בראש. אני משחק את גיורא. לא שיש עליך מתחשב. יאללה חבר'ה. אנחנו כאן ביום שישי, מה השעה? בערך בשעה 12. כנראה לא נשרוד את זה, כי יואב עובדיה איבד את זה לאללה. אני אנסה... היא מכוונת, היא מדויקת. למה אתה עושה למה אתה מקליט אחי? לא רע יצא להם. דבר מגעיל. די, חלאס, די!